שלום, אני רון אליזר ומהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס ואני אחראי על הפלואו של ה-HDL ואני אדבר איתכם היום על אימוץ מודל בייס דיזיין לפיתוח FPGA, ASIC ו-SOC. אז אנחנו נדבר קצת על למה להשתמש במודל בייס דיזיין ל-FPGA, ASIC ו-SOC ולאחר מכן נדבר על בעצם איך להתחיל, אם כבר מתחילים עם המודל בייס דיזיין, נציג את הגישה הכללית. לאחר מכן נדבר קצת על אותו שיתוף פעולה שנעשה באמצעות המודל בייס דיזיין, את אותו שדרוג של אלגוריתמים לכיוון אימפלמנטציה. אנחנו נדבר קצת על ריוז של אותם מודלים לטובת וריפיקציה, שיעזור לנו בכל התהליך. לאחר מכן נדבר קצת על הוספת ארכיטקטורת חומרה לאותם אלגוריתמים, פיקס פוינט, את אותו פיקס פוינט פרופגיישן, ואם כבר עשינו את כל השלבים האלה, אז בעצם יצירת קוד HDL יהיה ממש ללא מחשבה. אז שני שליש מפרויקטי ה-ASIC וה-FPGA, הם לא עובדים בזמנים. בעצם 50% מאותו זמן של הפרויקטים הולך לווריפיקציה. מה שאומר שבעצם וריפיקציה זה נדבך מאוד חשוב בתהליך. 75% מפרויקטי ה-ASIC הם פרויקטים שבעצם מתבצע בהם איזשהו ריספין של הסיליקון, בעצם אותם מוצרים שמגיעים לוולידציה, מגלים בהם תקלות ונעשה איזשהו מסלול חוזר, מפני שבעצם לא בדקו כמו שצריך בתהליך הווריפיקציה. 84% מפרויקטי ה-FPGA הם גם פרויקטים מאוד חשובים, זאת אומרת כל תקלה אפילו קטנה ביותר יכולה להשפיע מאוד, מפני שאותם פרויקטים כבר בשלב הפרודקשן שלהם, נמצאים על כל מיני פרויקטים של חלל ולוויינים ולא יכולים לשאת תקלות. אז בעצם אתם רואים שכל עניין הווריפיקציה וזיהוי תקלות בשלב מאוד מוקדם, הוא דבר מאוד חשוב בפרויקטי ASIC ו-FPGA. אז בעצם שורש הבעיה מגיע מאותו פלואו עבודה שקיים היום בתעשייה של ה-ASIC ו-FPGA, ובעצם הוא מכיל את אותו עניין של אותו אנשי מחקר, מעבירים את המידע שלהם בספק, או אותם אנשי סיסטם מעבירים את אותו מידע בספק אל אנשי אלגוריתם וכן הלאה, ואותו מידע מועבר הרבה פעמים בתצורה, בספציפיקציות שלא תמיד מובנות או מועברות בצורה ברורה, והרבה פעמים ניתנות לפירוש שונה. דבר שבעצם גורם להרבה באגים שמתגלים בעצם בסוף התהליך, וגורמים להערכת הפרויקט כמו שראינו מקודם, ואת אותה וריפיקציה חוזרת שמתארכת עם התהליך. בעצם ניתן לראות, יש לנו את ג'יימס האס מאלגרו, אחד הלקוחות שלנו, שבעצם השתמש לפניכן באותו פלואו, והוא אומר על אותו פלואו שבעצם ברגע שיש לי איזשהו innovation, איזשהו חידוש שאני מעוניין לבצע בצורה מהירה, הפלואו הזה מתפרק מפני שכל שינוי קטן בתהליך, אני אצטרך לתכנן מחדש, ובנוסף לזה, מה שאמרנו מקודם, העברת הספק בכל שלב ושלב הוא לא נעשה בצורה ברורה וגורם לכך שיהיו הרבה תקלות בשלב סופי. אז מה אנחנו מציעים? אנחנו מציעים שיתוף פעולה בין כל התחומים, אם זה מהנדסי אלגוריתמים, מהנדסי החומרה, מהנדסי התוכנה ומהנדסי הווריפיקציה. שיתוף פעולה שאומר שבעצם כולם ישבו
על באותו שולחן ובעצם ייתנו את אותו אינפוט או מידע שלהם לכיוון אימפלמנטציה, וכך בעצם אותם החלטות חשובות יעשו על ידי כמה גורמים. הדבר הזה יעשה באמצעות זה שאנחנו נבצע אקספורט של מודלי האלגוריתמים לכיוון, לאנשי הווריפיקציה, כדי שכבר בשלב מוקדם מאוד הם יוכלו לתת את אותו אינפוט שלהם לבדיקות האלגוריתמים. בנוסף לזה, אנחנו נבצע איזשהו ריוז, שימוש חוזר של אותם אלגוריתמים, משלב האלגוריתמים לשלב החומרה או שלב הסופטוור, כדי שבעצם, שוב, גם מהנדסי החומרה יוכלו לקבל את אותו מידע, וגם אותם מידע לא יעבור באמצעות ספק, אלא ממש אותם אלגוריתמים יעברו בצורה ברורה. אז מה שקורה היום, מהנדסי האלגוריתמים, במקרה הזה, מי שמשתמשים במטלאב או סימולינק לדוגמה, הרבה פעמים באים ושואלים את עצמם, אוקיי, מה אני רוצה לייצר? והאם אני, ובסופו של דבר בודקים את עצמם על ידי זה שהם שואלים את עצמם, האם אני מייצר את זה, את מה שרציתי לייצר. אותם מהנדסי חומרה הולכים ומייצרים את זה על ידי אותו ספק רלוונטי, ומהנדסי הווריפיקציה בודקים האם אותו ספק זה למה שמהנדסי החומרה או מהנדסי הסופטוור ביצעו. אך מה שחסר בתהליך הזה הוא בעצם אותה שאלה של איך אני מייצר את אותו, את מה שרציתי לייצר, והאם זה הולך לעבוד. משהו שאנחנו הרבה פעמים שואלים את עצמנו בשלב מאוד מאוחר בתהליך. ואם היינו שואלים את זה בשלב מוקדם יותר, היינו מונעים הרבה תקלות ובאגים בשלבים מאוחרים, כך והיינו מוצאים, בעצם מבצעים איזשהו shift left לכל תהליך הווריפיקציה. אז אנחנו נציג עכשיו את המודל הכללי, את הגישה הכללית לעבודה עם המודל בייס דיזיין, ונתחיל עם שני הכלים העיקריים, המטלאב והסימולינק. עכשיו, גם למטלאב וגם לסימולינק יש את היתרונות שלהם, שלמטלאב היתרונות שלו, כמו שאתם כולכם יודעים, זה בעצם לקיחת סטים גדולים של מידע, ובעצם ניתוח אותו מידע, לאחר מכן איזשהו ניתוח מתמטי על אותו סטים גדולים של מידע, ולאחר מכן אותה ויזואליזציה שאתם כנראה מכירים בצורה מאוד מאוד טובה שנעשית במטלאב. סימוליק, היתרונות שלו, הוא בעצם אותה אימפלמנטציית חומרה, אנחנו יודעים לתאר אותה בצורה מאוד מאוד טובה בסימוליק. והסיבות הן בגלל שיש לנו את אותם יתרונות של סימוליק, שהן אותה ארכיטקטורה מקבילית, שקל לתאר בסימוליק את אותה ארכיטקטורה. בנוסף לזה, אותו טיימינג, סימוליק בנוי לעבודה בזמנים. בעצם הסימולציה שלה, של הסימולינק בנויה לאורך זמן, אני יכול להגדיר את אותם זמנים. הדבר הנוסף הוא אותו data type conversion או propagation, אני ממש יכול לראות ברגע שאני מחליט להעביר לפיקס פוינט, את אותו מידע או סוג משתנה עובר לי לאורך התהליך ולהחליט האם אני רוצה גודל כזה או אחר. וכמובן שברגע שיש לי פה איזשהו מיקס סיגנל, אנלוג או דיגיטל, סימולינק הוא המקום לבצע זאת. אז מה שאנחנו נרצה לבצע בתהליך הזה, הוא בעצם להוסיף לאותם אלגוריתמים, לבצע לו איזשהו ריפיינמנט או שדרוג, על ידי זה שנוסיף לו את אותו סטרימינג לאלגוריתם, לאחר מכן את אותה ארכיטקטורת חומרה רלוונטית, ואת אותו פיקס פוינט. כך שבעצם בכל שלב בתהליך אני מבצע בדיקות אל מול האלגוריתמים שלי ואל מול השלב הקודם. אז ניקח כדוגמה איזשהו אלגוריתם מטלאבי, במקרה הזה איזשהו אלגוריתם פולס מסוים שיצרתי, שידרתי אותו, הוספתי לו רעש מסוים ולאחר מכן קלטתי.
וברגע שאני קולט, המטרה שלי היא למצוא את אותו פולס מתוך הרעש הזה. אז בעצם אני ארצה להתמקד בחלק החומרתי באלגוריתם הזה. מבחינתי זה אותו זיהוי הפולס שנעשה על ידי פילטר. ובעצם אני אחלק את זה בצורה כזאת שהחלק של יצירת הפולס יקרא הסטימולוס, או בעצם אפשר לקרוא לזה שכל הסביבה מסביב להארדוור, אני אקרא לה הטסט בנץ' שלי, ובעצם אני אתרכז כרגע באלגוריתם החומרתי שלי, שהוא אותו זיהוי פולס. אז בעצם אותו זיהוי פולס, הפולס דיטקטור נראה כך, יש לי איזשהו פולס שיתקבל עם רעשים, ואותו פולס דיטקטור יזהה לי את הרעש. עכשיו, אותו אלגוריתם, אני לוקח את האלגוריתם שלי, את אותו טסט בנץ' ומוסיף לו את אותו סטרימינג שדיברנו עליו. אני מזכיר, המטרה שלי כרגע היא להוסיף סטרימינג, לאחר מכן איזושהי מידע על ארכיטקטורת חומרה, ולאחר מכן פיקס פוינט. אז השלב הראשון הוא בעצם אותו סטרימינג, אז מה שאני אעשה בעצם, אני אכניס כל משתנה בקצב זמן שונה, כך שבעצם אני אתבצע לי איזשהו סטרימינג של המידע. בנוסף לזה, אני לא ארצה להכניס את כל המידע ישירות לתוך ה-FPGA או ה-ASIC או הארכיטקטורה שלי, כי בעצם זה יתפוס לי הרבה מאוד זיכרון מצד אחד, מצד שני גם ייקח הרבה זמן עד שכל המידע הזה ייכנס. אז המטרה שלי בעצם להכניס בכל פעם משתנה אחד ולנתח על באפר הרבה יותר קטן של מידע ולבצע את אותה פעולה. לדוגמה במקרה הזה זה באפר שבחרתי שהוא יהיה בגודל של 11, ועל אותו באפר של 11 אני בעצם אמצא את המקסימום. את אותו דבר אני יכול גם לבצע באמצעות סימולינק, פשוט בסימולינק זה הרבה יותר טבעי להשתמש בטאפ דיליי, שבעצם תופס לי את 11 הערכים האחרונים שהתכוונתי לבצע עליו את אותה פעולת מינימום, מקסימום סליחה, ובעצם באמצעות המטלב פרקשן אני יכול להכניס לבפנים את אותו אלגוריתם מציאת המקסימום. לא שמעתי? סטרימינג. אותה הכנסת מידע בצורת בעצם משתנה אחרי משתנה לתוך חומרה שעובדת, זאת אומרת לא בצורת פריים, אלא כמשתנה כל פעם. בכל זמן, בכל מחזור זמן. לא ביחד, כל פעם משתנה בנפרד. אז אחרי שבעצם ביצעתי, רשמתי את אותו מקסימום במטלב פונקשן שלי, אני בעצם, מה שאני עושה כאן, אני קורא לאותו מודל סימוליק מתוך המטלב, בתוך סביבת טסט בנץ' שלי, ובעצם העבודה שלי נעשית מתוך המטלב. זאת אומרת, מה שאני אראה, זה אני אקרא לו על ידי הסים, אבצע את אותה טסט בנץ' ואקבל את אותן תוצאות שאנחנו נראה עוד מעט. אז הדבר נראה בצורה הבאה, אותו אלגוריתם סטימולוס ואותו דיזיין לדר טסט החומרתי שלי שהוספתי לו את אותם נתונים של סטרימינג. אני משווה אותם לאותו רפרנס אלגוריתם, אותו אלגוריתם שהיה מלכתחילה, ואותו סקורבורד. אותו סקורבורד, מהנדסי וריפיקציה מכירים כצ'קר, בעצם הסקורבורד נועד לכתיבת בדיקות, והבדיקות האלה ייכתבו בצורה רציפה, זאת אומרת בדיקה אחרי בדיקה, ואני אריץ את אותו טסט בנץ' שלי, שיראה בצורה הבאה, ואני אקבל במטלב את אותן תוצאות, ואני רואה האם קיבלתי את אותן תוצאות לעומת מה שביצעתי כרגע בסטרימינג. עכשיו, למה חשוב לי לעבוד בתצורה הבאה? כי בעצם יהיה חשוב לי, כמו שציינתי מקודם, לערב את אנשי הווריפיקציה כבר בשלב הזה בתהליך. זאת אומרת, כן, אני ארצה לקבל איזשהו אינפוט ממהנדסי הווריפיקציה לגבי איך שכתבתי את הסקורבורד שלי,
בנוסף לזה, אני אוכל להעביר למהנדסי הווריפיקציה את אותם מודלים שכתבתי לסטימולוס ולצורך הסקורבורד. אוקיי? ואת אותה מודלים אני אעביר על ידי זה שאני בעצם אעביר את אותם מודלים ל-C, העטוף בספריות של DPI, שבעצם הסיסטם ורילוג ידע לקרוא. הסיסטם ורילוג זה השפה שבעצם הרבה פעמים מהנדסי וריפיקציה משתמשים בה, והם יוכלו לעבוד עם אותם מודלים בסביבת הווריפיקציה שלהם. זאת אומרת שכבר בשלב כל כך מוקדם בתהליך, אני מבצע וריפיקציה, או יותר נכון עוזר כבר לאנשי הווריפיקציה בתהליך הבדיקות. ואם קיבלתי איזושהי שגיאה או איזשהו מיסמאץ' בבדיקות שלי, הכוונה היא לאותו HDL סימולטור, אז פשוט יש לי למטלאב יודע להתחבר לשני המנועים שמריצים את הסימולציה של הרפרנס אלגוריתם והסימולציה של ה-HDL, ועל ידי לחיצת כפתור אנחנו נשווה ביניהם ונראה מה שונה בין המודל ה-HDL לבין הרפרנס אלגוריתם. אוקיי, אז אחרי שסיימנו לעבור על השלב הסטרימינג, נעבור לשלב ארכיטקטורת החומרה. בשלב הזה חשוב מאוד לקבל אינפוט מקבוצת החומרה לגבי הדיזיין שלי, ובעצם הסיבה היא מפני ש... כמו שאמרתי מקודם, אותו ידע שלהם הוא דבר מאוד חשוב בתהליך ויכול לעזור לי כבר בשלב מוקדם מאוד. אם ניקח את אותו ביצוע גודל בריבוע שאנחנו רואים פה, אותו איש אלגוריתם אולי ירצה להוסיף פה את פעולת השורש לאחר מכן, אך בעצם איש החומרה יבוא ויגיד לו, אוקיי, פעולת שורש לוקחת לי הרבה חומרה במידול החומרתי שלי. אולי באמת כדאי שתוותר עליו, ומבחינת איש אלגוריתם הרבה פעמים זה לא כל כך משנה. זה דבר אחד. בנוסף לזה, אם נכניס את זה במודל שנראה כך, אותו איש החומרה יוכל לעזור בדבר הזה, זה ילך לאותה חומרה, ארכיטקטורה ספציפית שנמצאת לדוגמה על FPGA. דבר נוסף, הוא אותו FFT בלוק שאנחנו רואים פה, אני אקבל אינפוט מאיש החומרה שיוכל לומר לי האם אני רוצה לבצע את אותו קומפלקס מולטיפליקיישן בכך וכך אדרים או מולטיפליירס על החומרה ולקבל החלטה נכונה. בנוסף לזה גם את אותם אינפוט פייפליינס ואוטפוט פייפליינס שיעזרו לנו בשלב התדרים בהמשך כדי להגיע לתדר הרצוי, תדר העבודה הרצוי. אז לאחר שהוספנו את אותם סטרימינג, ארכיטקטורת חומרה, השלב הבא הוא אותו פיקס פוינט. אז בפיקס פוינט יש לנו שתי אפשרויות. אפשרות אחת היא בצורה ידנית, בעצם על ידי זה שאני בוחר את אותם 18 ביט, מבצע את אותו קונברט בלוק ל-18 ביט, ולאחר מכן המידע מבצע איזושהי הפצה או פרופוגיישן להמשך. פה החלטתי שזה יהיה full scale, או full precision, סליחה, של 36 ביט, על מנת שיהיה תואם לאותו DSP slice, אותו מכפל מותאם, ולאחר מכן אנחנו נחזור ל-16 ביט. אפשרות נוספת היא לבצע את זה בצורה אוטומטית על ידי ה-fixed point advisor שלנו. אותו fixed point advisor מבצע את אותה סימולציית הרצה, כדי למצוא את גדלי המינימום והמקסימום לאורך הדיזיין שלנו, בעצם אותם מודלים. לאחר שהוא השיג את אותם מינימום ומקסימום, מה שהוא עושה זה בעצם אני מחליט על הגודל העבודה הרצוי. לאחר מכן, הפיקס פוינט מחשב לי את הגדלים הרצויים בכל שלב במודל, ולאחר שראיתי את אותם גדלים שהפיקס פוינט אדוויזור ייעץ לי לבצע, אני מחליט האם להתקדם ואם לא. ואם לא, אז לחזור אחורה. אם כן, אני מבצע סימולציה, בעצם האדוויזור מבצע לנו את אותה סימולציית השוואה בין מודל הפלוטינג פוינט למודל הפיקס פוינט,
וככה אני מקבל את אותו, את אותה שגיאה יחסית, שמבחינתי אותה שגיאה יחסית היא תמיד יחסית אליי, כמה אני מוכן לסבול את אותה שגיאה, שגיאת קוונטיזציה, ואני מחליט האם להתקדם, או בעצם להוסיף עוד ביט או לבצע שינויים כאלה ואחרים. אז בעצם אחרי שביצענו את כל התהליכים של סטרימינג, ארכיטקטורת חומרה ופיקס פוינט, השלב ההגיוני הבא בעצם לבצע ייצור קוד אוטומטי לחומרה, ל-HDL, מפני שמה שאנחנו מקבלים פה הוא אותה עזרה לאיש החומרה. בעצם איש החומרה יוכל להתעסק באותו מיקרו-ארכיטקטורה, אופטימיזציה של המודל שלנו בצורה מיטבית, אם זה מבחינת resource sharing או pipelines, ובנוסף לזה, מה שאנחנו מקבלים מתהליך יצירת הקוד, הוא את אותו הסתגלות לשינויים שהיא מהירה מאוד, על ידי זה שאם לדוגמה השתנתה לי השתנו לי אותם requirements בשלב התחלתי, אני לא צריך לשנות את כל המודלים שלי, אני בעצם נכנס לסימולינג, מבצע שינוי קטן, ולאחר מכן מבצע את אותה יצירת קוד בצורה אוטומטית. אוקיי. אז יש לנו הרבה לקוחות שעובדים בשיטה הזאת, בעצם במודל בדיזיין. אחד מהם שהראיתי לכם מקודם הוא אותו אלגרו, שלפני כן עבד בשיטה הקודמת עם הספסיפיקציות, וכרגע הם עובדים בשיטה הזאת, בעצם זה מודל שהם ציירו. ואחד היתרונות שהם מציינים, אולי אחד היתרונות החשובים, הוא אותה מקביליות הפיתוח שנעשית, שבעצם היתרון הזה הוא שאנחנו יכולים לעבוד במקביל גם צוות הדיזיין, גם צוות האלגוריתם וגם צוות הוורפיקציה, מפני שבכל שלב בתהליך אנחנו מתייעצים או מקבלים מהם אינפוטים ונותנים להם את אותו מודלים כאקספורט או ריוז של אותם מודלים. יתרון נוסף שהם מציינים זה בעצם שכל שלב בתהליך אנחנו מבצעים אותם השוואות, ותמיד המודל שלנו הוא נשאר שווה לאורך כל התהליך, מפני שאנחנו דואגים לכך שתמיד יש את אותם השוואות למודל הקודם. יתרון נוסף כמובן הוא אותה יצירת קוד בצורה אוטומטית לפרודקשן. אוקיי, אז לסיכום, מה שראינו זה את אותו refinement של האלגוריתמים, אותו שדרוג אלגוריתמי לכיוון אימפלמנטציה. מה שעשינו את זה באמצעות זה שאנחנו מבצעים איזשהו refinement או מבצעים וריפיקציה לכל שלב בתהליך אל מול המודל הקודם. אנחנו מייצאים מודלי וריפיקציה למהנדסי הוריפיקציה כדי לעזור להם בשלב מאוד מאוד מוקדם בתהליך, וכך נמנעים מהעניין הזה של מציאת בגים בשלב מאוד מאוחר בתהליך, וכמובן מחזקים את אותו איש חומרה, את אותו ארכיטקט או דיזיינר שיתמקד בתהליך האופטימיזציית הקוד ה-RTL-י במקום להתעסק בכתיבת קוד. ובכך בעצם מנענו את אותה בעיית תקשורת שהייתה עד היום בין אותו כל שלב ושלב. גרמנו לכך שאנחנו בעצם מקבלים החלטות, כמה תחומים, מכל תחום ותחום אנחנו יושבים באותו שולחן ומקבלים החלטות ביחד, החלטות חשובות, וגורמים לכך שכל שינוי שנעשה הוא לא כל כך קריטי, כי בעצם אני הולך למודל הסימולינקי שלי, מבצע את אותו שינוי, ומייצר קוד אוטומטי. אני רק אזכיר שאת אותו, אם כבר נחבר את זה לדיפ לרנינג, גם את אותם דיפ לרנינג, רשתות דיפ לרנינג, אנחנו יכולים להעביר ל-FPGA, מי שרוצה יכול לשאול אותי לאחר ההרצאה. השלבים הבאים בעצם, למי שירצה להמשיך ולשמוע, זה את אותה וריפיקציה. יש לנו איזשהו וובינר שמסביר בצורה מאוד מאוד יפה את אותו תהליך של וריפיקציה מהמטלאב
שילוב הסימולינק, אם כן ואם לא, ולאחר מכן שליחת האלגוריתמים לוורפיקציה. את אותו פוינט הידני והאוטומטי, ואת אותו גייד, HDSF גייד, שנותן לנו את אותו הסבר של מעבר ממטלאב ועד ליצירת קוד. תודה רבה.